בפרק הבא של ששטוס 2022, יש לנו הפתעה קטנה בשבילכם. כל הקפטנים שהותחו עד כה חוזרים בספיישל גלגל הצלה דרמטי כדי להילחם על כרטיס אחד לחצי הגמר. ברוכים הבאים למדינת הגמדים! כן, כן. אני הודחתי ראשונה, אבל אני הולכת להיות גם הראשונה שחוזרת. אני מרגיש שקיבלתי עוד הזדמנות נוספת לנצח. התגעגעתי. עכשיו זה באמת באמת הזדמנות האחרונה שלי, ואני חייב לנצח. יהיה לנו מנצח אחד שיחזור לחצי הגמר של ששטוס. אני הולך לקחת את הגלגל ההצלה הזה. חומוס מטמטם! חומוס פיטאז'ה. שאני לא חוזרת למשחק, אין מצב. מי ינצח בסיבוב האחרון של פרק גלגל ההצלה? זה מלחיץ, זה נורא מלחיץ.